Buzz, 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 buzzy. חג שמח! לא, עוני, הבאלת אותי. זאת אומרת, את הפירורים. זה בסדר, זאת רק עוני. קשו, מה אתה עושה? אני מאכיל את בזי, הברווז שלי. בז, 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 בז. קשו, פסח מגיע ואתה מפזר פירורי לחם? עכשיו כל הבית חמץ! וזה פסח, ומתי הוא מגיע? אין לי במה לכבד אותו. אולי נזמין פיצה. זה חמץ. עוגה? זה חמץ. לחמניות טריות עם חמאה וריבה? זה חמץ. לחמניות ישנות עם חמאה וריבה? זה חמץ. ממש חמוצה היום. קשו, אין לנו זמן. קדימה, עוד מעט מתחיל הסדר. באיזה סדר? באיזה סדר הסדר? לא, באיזה סדר? לא הבנתי. באיזה סדר הסדר או באיזה סדר זה בסדר? איזה סדר? סדר פסח. אה, העיקר שפסח בסדר. הסדר של הפסח. אבל כבר סידרנו לכבוד פסח. ואחרי שסידרנו, עושים סדר. בסדר. מה זה סדר? סדר פסח. כולם מתיישבים ליד שולחן ארוך ארוך שמגיע מכאן ועד לפתח תקווה. ואם עושים סדר פסח בדיוק כמו שצריך, מגיע אורח מסתורי ומאוד מאוד מיוחד ונפלא. רוני, אני אבוא בכל מקרה. אני מתכוונת לאליהו הנביא. מי זה אליהו הנביא? אליהו הנביא. איך יבוא ומה יביא? אליהו. לא מכיר. הוא איש מיוחד שיכול לעשות ניסים. כל הילדים מחכים לראות את אליהו הנביא. רוני, אני רוצה לפגוש אותו. גם אני רוצה לפגוש אותו, אבל תמיד הוא מגיע אחרי שכולם נרדמים. קשו, אני יודעת. השנה אנחנו לא הולכים לישון. אנחנו הולכים להישאר ערים כל הלילה. בסדר. אבל אין לנו סדר. אליהו בטוח לא יבוא. הכל אבוד. קשיו, אז בוא נערוך כאן סדר, ואז אליהו הנביא יבוא, וסוף סוף נכיר אותו. הכל מוכן. אפשר להתחיל בסדר. בסדר? עדיין לא. יש עוד כמה דברים שצריך להכין. אל תשכח שרק אם הסדר יהיה ממש ממש בסדר, אליהו הנביא יגיע. ואנחנו נחכה ולא נלך לישון. בשביל שהסדר יהיה בסדר, חייבים קודם כל מצות. מצות? אין בעיה. מה זה מצות? מצות זה כמו לחם, אבל ממש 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 דק. מצות, אין בעיה. קשו, מה אתה עושה? מצות זה הרבה יותר דק. זה כמו ספר דק. קשה ודק. אוי. מזל שהכינותי מבעוד מועד. רוני, יצרי! יש בצלחת שקעים. אם אליהו הנביא יראה צלחת מקולקלת, הוא ילך. זאת קערת פסח. השקעים האלה הם בכוונה. בכוונה? אז נעשה עוד כמה. לא, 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 לא צריך. יש כאן מספיק שקעים בדיוק כמה שצריך. עכשיו, בשביל שהסדר יהיה בסדר, אנחנו צריכים קודם כל מרור. מרור, אבל זה מר. לא כל כך. המרור זה חסה. אבל אין לי חסה. יש לי רק עציץ. איך זה מר? ליל הסדר הולך להיות נהדר. אליהו הנביא בטוח יבוא לסדר כל כך מסודר. עכשיו צריך רק ביצה לקערת הפסח. מאיפה אני אביא ביצה? מילול התרנגולות. תרנגולות? הן ידרפו אותי. אבל חייבים ביצה. טוב, אני חושבת שהביצה הזאת תספיק. מי לא אוהב ביצת שוקולד? עכשיו צריכים כרפס. זה יתאים. רוני, למה יש לך סלרי בכיס? מי לא מסתובב עם סלרי בכיס? באמת, רוני, כיסים זה בשביל דברים הרבה יותר חשובים. למשל, זה. שוטי, שוטי, ספינתי. מה עוד צריך בשביל סדר פסח? חרוסת. היי, בלי להעליב. חרוסת זו תערובת של תמרים, דבש, יין, אגוזים. סוף סוף, אגוזים. עכשיו הסדר באמת בסדר. עכשיו צריכים זרוע. מצוין, זרוע. זאת יד וזאת זרוע. רוני, אין מקום על הצלחת בשביל הזרוע. צריך להזיז את הכרפס, המרור והביצה. אבל אז הסדר לא יהיה בסדר. אני יודעת, אולי במקום זרוע נשים זרעים. הם מתאימים בדיוק. זהו, עכשיו הסדר מוכן. עכשיו רק צריך לחכות שאליהו הנביא יבוא.
אוי, לא להירדם. רגע, יש לי הרגשה ששכחנו משהו. כמובן, מיץ ענבים. כשאליהו הנביא מגיע, הוא תמיד שותה מיץ ענבים. יש לו אפילו כוס מיוחדת. מיץ ענבים? אבל אני לא אוהב מיץ ענבים. בגלל זה גם אף פעם אין לי בבית מיץ ענבים. רוני, אין לנו מיץ ענבים. אליהו הנביא לא יבוא, הוא בטוח ילך לבית אחר. הכל אבוד. קשיו, לא הכל אבוד. אפשר... כן, הכל אבוד. חבל, כל כך רציתי סוף סוף לפגוש אותו. את אליהו. גם אני. אולי זה אליהו הנביא. אין לנו מיץ ענבים. כדאי שתלך למישהו אחר. די, קשיו, זה לא מנומס. אליהו, כמה טוב שבאת. איזה כיף לראות אותך שוב. מי זה? זה אליהו הנביא. אליהו הנביא. גרפס? בכיף. למה לא? סוף סוף, פוגשים את אליהו הנביא. לא אליהו הנביא, אליהו הנביא. לאליהו הנביא יש חנות מיצים בשכונה. הוא עושה את המיץ הנביא הכי טעים בעולם. בכיף. למה לא? ענבים? אתה בטוח שלא הנביא? ענבים! פעם הייתי אליהו שזיפים. אחר כך שיניתי לי אליהו גויאבות, אליהו פסיפלורה. לא הלך! ואז בא אליי חבר טוב שלי, אליהו הנביא. מה חבר? אח! מה אח? מלאך! והוא הציע לי לשנות לאליהו הנביא. ואז אני מכין לו מיץ ענבים, והוא שותה אותו... בכיף, למה לא? החנות של אליהו ענקית, וכולם באים לשם להשתכשך באגם של מיץ ענבים. ברווזים, דולפינים, היפופוטמים, אפילו ג'ירפה אחת. ג'ירפה באגם של מיץ ענבים? רוני, את שוב מגזמנת. ממש לא. רק אצל אליהו ענבים יש קש מספיק ארוך בשבילה. בבקשה, מיץ ענבים על חשבון הבית, שיהיה בכיף. למה לא? מצוין! יש לנו סדר ממש ממש בסדר. ועכשיו נשאר לנו רק לחכות ולא להירדם. ולא להירדם! לא להירדם. לא להירדם. לא להירדם. לא להירדם. קשיו, קום! מי אמר ריכוזים? קשיו, הסמלה שלי! יואו! זה קטם, קטם ענקי, איך אני אלך ככה? רוני, אני מצטער, אני אנקה לך את זה, זה יהיה כמו חדש. אוי, קשיו, מה אתה עושה? איך אני אלך ככה לסדר? טוב, בסדר, אני אסדר את הסמלה של רוני, בכיף. למה לא? תסדר את הסמלה של רוני, אבל איך? וואו! זה קסם! אני לא מאמינה! זה קסם! שיהיה לכם ליל סדר בכיף! למה לא? אפשר קצת כרפס לדרך? שתהיו בריאים. רוני, הכל בסדר. עכשיו אליהו הנביא בטוח יבוא. קשיו, אליהו הנביא, אני חושבת שהוא בעצם... איש נחמד מאוד, אבל אליהו הנביא הוא בטח גם נחמד וגם עושה קס... רגע. כן, הרגע פגשנו את אליהו הנביא. וואו. אז אפשר כבר לישון? כן. לילה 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 לילה, כל הילדים שוב.
השנה הוא נח, אך בפסח הוא מוכח לעבור בין הבתים. זה אליהו הנביא. ליל מנוחה בשקט הוא נכנס עייף ממשלוחים בלגימה אחת שותה אליהו הנביא.